בדוגמה האחרונה שפתרנו ראינו שכאשר שני גופים מחוברים באמצעות חוט, התאוצה הייתה M2 נחלק ל-M1 ועוד M2 כפול G. מצד אחד, M2 רוצה לרדת בתאוצה G, מצד שני, M1 לא רוצה לזוז, הוא זז אך ורק בגלל החבל, ולכן בסך הכל קיבלנו תאוצה שהיא קטנה מ-G וגדולה מ-0. נסתכל על המקרה הבא. M1 עדיין מונח על המישור האופקי. M2 מונח על גבי מישור משופע. כלומר, M2 לכשעצמו לא היה מעוניין לרדת בתאוצה G, אלא היה מעוניין לרדת בתאוצה G סינוס אלפא, כמו גוף שמונח על גבי מישור משופע. מה תהיה התאוצה של המערכת כאשר נחבר אותם באמצעות חוט? נקודה ראשונה מאוד חשובה, אנחנו רואים התאוצה של המערכת. כלומר, לגופים, גם במקרה הזה וגם במקרה הזה, יש בדיוק את אותה תאוצה. M1 לא יכול לזוז יותר מהר מ-M2, היות ו-M2 מושך אותו. M1 לא יכול לזוז יותר לאט מ-M2, היות ואם הוא יזז יותר לאט מ-M2, החוט היה נקרע. ולכן אם אנחנו מניחים שהחוט לא נקרע, הגופים נעים יחד בדיוק באותו קצב ובאותה תאוצה. אחרי שהבנו את הנקודה הזו, נוכל לומר על פי אותו היגיון שבחנו את המקרה הראשון, שהתאוצה במקרה הזה חייבת להיות קטנה מ-G סינוס אלפא. היות ואם M2 היה מונח לבד, הוא היה יורד ב-G סינוס אלפא, הוא צריך למשוך את M1, ולכן התאוצה תהיה יותר קטנה מ-G סינוס אלפא. היות ועל M1 אין שום כוח שפועל בכיוון ההפוך, שום כוח שמנסה לעצור אותו, אנחנו מצפים שהתאוצה תהיה גדולה מאפס. כלומר, בכל מצב הדבר הזה ינוע. כאשר כמובן, האם אנחנו נמצאים יותר קרוב ל-G סינוס אלפא או יותר קרוב לאפס, נהיה מושפעים מהיחס בין M1 ל-M2. נפתור את הבעיה לפי שיטת ששת השלבים. שלב ראשון, ציור. שלב שני, בחירה של כיוון חיובי. גם כאן נבחר את הכיוון החיובי באופן כזה שכל הבעיה תהיה בעיה חד-ממדית. כיוון חיובי זה הכיוון שאנחנו מניחים שהמערכת נעה. שלב שלישי, נסרטט את הכוחות שפועלים על כל אחד ואחד מהגופים. M1G ו-N1 T. עבור הגוף M2 יש לנו M2G כלפי מטה, כוח נורמלי שנקרא לו N2, T בכיוון של החבל. את M2G אנחנו נפרק לשני רכיבים. בכל פעם שיש לנו גוף שמונח על מישור משופע, נהיה מעוניינים לעבוד במערכת הצירים הטבעית שלו, שזו מערכת צירים שבה הציר ה-X שלנו מתלכד עם המישור המשופע. כך גם בחרנו כאן. ולכן את M2 נרצה לפרק לרכיב בכיוון המישור המשופע, ורכיב מונח למישור המשופע מול הכוח הנורמלי. אז M2G בעצם מתפרק, כמו שהראינו, ל-M2G קוסינוס אלפא. ולרכיב כלפי מטה, שהוא M2G סינוס אלפא. שלב רביעי, נבטל את הכוחות שלא תורמים לדינמיקה. M1G ו-N, הסכום שלהם חייב להיות שווה ל-0, כלומר הם כוחות הפוכים וזהים בגודל, וזאת מכיוון שאין תנועה בציר האנכי כאן. לכן מיד נוכל לבטל את M1G ואת N1. באותה מידה, M2G קוסינוס אלפא חייב להיות שווה ל-N2, היות והגוף לא נכנס למשטח ולא מטפס מעל המשטח, גם כאן לפי החוק הראשון של ניוטון, סכום הכוחות הוא בסך הכל 0, ונוכל לבטל גם אותן. אם נסכם, על המסה M1 פועל אך ורק הכוח T בכיוון התנועה, על המסה M2 פועל M2G סינוס אלפא בכיוון התנועה, ו-T נגד כיוון התנועה. שלב חמישי, נכתוב חוק שני של ניוטון עבור כל אחת מהמסות. אז M1A שווה פשוט ל-T, M2A שווה ל-M2G סינוס אלפא, הכוח בכיוון החיובי, פחות T. אם נחבר את שתי המשוואות, נוכל להיפטר מ-T, וכך מיד למצוא את התאוצה. קיבלנו ש-M1 ועוד M2 כפול A,
שווה ל-M2G סינוס אלפא, כלומר התאוצה היא M2 סינוס אלפא לחלק ל-M1 ועוד M2, כל זה כפול G. קיבלנו שהתוצאה היא בעצם קטנה מ-G סינוס אלפא. כלומר, קיבלנו M2 לחלק ל-M1 ועוד M2, ביטוי שהוא בעצם קטן מ-1, כל זה כפול G סינוס אלפא. את T, המתיחות, נוכל למצוא על ידי הצבא בתוך המשוואה הראשונה. T שווה ל-M1 כפול A, כלומר M1, M2 כפול סינוס אלפא, לחלק ל-M1 ועוד M2, כל זה כפול G. אם נסתכל על היחס בין התאוצה שמצאנו כאן לבין התאוצה במקרה הקודם, נוכל לראות מיד שהתאוצה כאן יותר נמוכה. הסיבה שהתאוצה יותר נמוכה, היות ובמקרה הזה, הכוח NG הוא לא ממש כולו מושקע למעט למשוך את המערכת, רק רכיב שלו. רק החלק שהוא MG סינוס אלפא בעצם מושך את כל המערכת, ולכן התאוצה במקרה הזה תהיה נמוכה מהתאוצה במקרה שפתרנו בפעם הקודמת.